אתה אומר על השם פחזנית? צריכה עזרה? לא, אני רק מסתכלת. תינוקי קטן וחמוד עם שיער בלונדיני, כן, עם עיניים כחולות. אני מחכה לך בסוכת המציל. שלי, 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 שלי. על המקל הזה הייתי צריכה להשתין? ממי, ממי, איזה כיף! עכשיו אני אפילו יכולה לדעת בדיוק באיזה שבוע אני. ממי, איך תהי בהיריון? לא נתת לי כבר חודשיים.